זה מהנדס החברה שלנו, סימה ג'י ארגמן. שלום לכולם. שמי נמרוד ואני מהנדס החברה של קבוצת סימה ג'י ארגמן. ביקשו ממני להראות איך עובדים אסירים, ואנחנו נראה במיוחד נתמקד בסיר הלחץ, שהוא אנשים שואלים יותר שאלות לגבי סיר הלחץ איך עובדים, ואחר כך נתמקד ביתר הסירים הנוספים שיש לקבוצת סימה ג'י ארגמן, אבינוקס מקס, מה שנקרא אבינוקס מקס. כולם מכירים את המוצר הזה בתור אבינוקס מקס על ידי סימה ג'י. אוקיי, אז בואו קודם כל נעבור קצת בקצרה הסירים. פה אנחנו רואים מחבת עם ציפוי קרמי, כל המחבתות שלנו עושים עם ציפוי קרמי. במקרה המחבת הזה זה מחבת משומש שכבר עבד, ואנחנו תכף נראה מה לעשות עם זה. עבד כבר במשך שנתיים, כך הוא נראה אחרי שנתיים. המאפיין של כל המוצרים האלה זה למעשה נרוסטה ולא אלומיניום. כולנו מכירים שנרוסטה, אתה יותר מדי זז וזה לא טוב. כולנו מכירים שנרוסטה היא הרבה יותר יקרה מאשר אלומיניום. גם כשאנחנו אומרים יציקת אלומיניום או אלומיניום או הדברים האהבים האלה שאנחנו מדברים עליהם, נרוסטה זה כסף גדול, זה הרבה כסף. נרוסטה זה הרבה כסף, ולכן סירי נרוסטה הם הרבה יותר יקרים והם מבצעים את העבודה שלהם הרבה יותר טוב מסירים אחרים. וכמובן מה שמכתיב בסיר אם הסיר טוב או לא, למעשה זה התחתית הזאת. התחתית הזאת שאנחנו מדברים עליה, ככל שהתחתית הזאת יותר עבה וככל שהיא ממלאה יותר מהקוטר של הסיר, ככה הסיר יותר טוב. למעשה מה שגורם לפיזור של החום זה החלק התחתון של הסיר. כל היתר אין לזה משמעות מלבד משקל, אין לזה משמעות לפיזור החום. מה שקובע את פיזור החום זה התחתית שמעלה את החום. ככל שהתחתית יותר עבה, כמובן שהאוכל יהיה שרף בתוך הסיר. ככל שהתחתית יותר עבה, אנחנו לא צריכים להוסיף תפוחי אדמה או בצל או כל מיני שיטות של הסבתא שהיו עושות בעבר. ואני גם רוצה להוסיף שזה מחבת מאוד בריאותי. כן, והיא צודקת שרון, זה מחבת מאוד בריאותי. והעיקרון של המחבת הזה, למה הוא בריאותי? כי במחבת רגיל אנחנו נוסיף הרבה מאוד שמן. לעומת זאת, במחבת הזה, שאם אתה תסתכל פה, אתה רואה את הציפוי הזה, אתה רואה את הציפוי? הציפוי הזה הוא ציפוי של גרבלון, זה ציפוי גרמני מיוחד במינו, שלא מצריך מאיתנו כמעט להוסיף שמן. הוא חזק פי 50 מציפוי אחר, נונסטיק שאתם רגילים. הרי מה זה נונסטיק? נונסטיק זה משהו פלסטיק, הטפלון שאנחנו מכירים, או הסוגים האחרים שאנחנו מכירים, הפשוטים, הם בדרך כלל חומרים פלסטיים שגורמים, וכל אחד יודע מה קורה כששמים פלסטיק בתנור. לעומת זה, שאני לוקח את הציפוי הקרמי, אני יודע, זה למעשה, זה מין חצץ, זה כמו בעצם בלטות. אם אני אסביר לכם בשפה שלכם, למעשה זה כמו בלטה, כשאנחנו מחממים על בלטה, וככה שאין לנו פליטה של דברים, אנחנו יכולים להשתמש בחום גבוה, בחום נמוך, והאוכל לא ידבק. ואנחנו נעשה ניסיון עם מחבת שכבר עבר תקופה ארוכה של שימוש, של שנתיים שימוש. אנחנו רואים את התוצאות, עד כמה המחבת הזה נראה יפה ומצוין, למרות שהוא עבר שימוש נרחב. עכשיו אנחנו נעבור לסיר לחץ של אבינוקס, תוצרת פורטוגל. זה לא משהו סיני, כמובן תוצרת פורטוגל, כל הדברים שלנו הם איכותיים ביותר. ואנשים שואלים אותי לגבי הסירי לחץ. אז חשוב להדגיש, כמובן גם בסיר לחץ כמו בכל המוצרים של אבינוקס מקס, של סימה ג'י, אנחנו תמיד מתאפיינים בעובי חומר עבה מאוד שבסביבות המילימטר, להבדיל מאחרים. סוג החומר שהוא סוג חומר איכותי ביותר, יש כל מיני סוגי נרוסטה, מי שלא יודע, יש 201, יש 300 וזה, יש עשרות סוגים של נרוסטה. אנחנו בוחרים תמיד את הנרוסטה הטובה ביותר, למרות שהיא לא תמיד נדרשת באמת לכל המטרות האלה, ואנחנו מעדיפים בשביל עוד 20% במוצר לתת ללקוח את הטוב ביותר שאפשר. אז מה מורכב הסיר הזה? למעשה הסיר הזה מורכב ממכסה ידית, שדרך העדים, במקום לצאת לכיוון הפנים, הם פשוט יוצאים לצדדים, כדי שמי שמשתמש בסיר בדרך כלל לא יקבל איזה קביעה, כי העדים מאוד חמים. כמובן שכל התקן הוא תקן אירופאי, הכל עובר מכון תקנים אירופאיים, זה סירים שנמכרים באירופה
להבדיל מסירים אחרים שאנחנו מכירים, שלא נמכרים באירופה, הם נמכרים אולי רק במזרח הרחוק, אני לא יודע איפה. הסירים שלנו, אתה יכול למצוא אותם בכל רשת באירופה, בגרמניה, בארצות הברית. זאת אומרת, זה סירים שאם האירופאים מכניסים אותם, זה סירים שעומדים במכון תקנים וטובים לשימוש, ולכן יש כאלה שאומרים שהסירים הם מאוד יקרים, אבל אתה תמיד צריך להשוות בין יקר למה שאתה מקבל, ובמקרה הזה הם זולים, אני אומר, כי אתה מקבל איכות, אתה מקבל סיר שאין כזה דבר בארץ. אני הסתכלתי על סירים אחרים בארץ, אין דברים כאלה. זה נכון שאולי יותר יש צבעוני, יש זה, אבל הסירים האלה, יש להם את הייחודיות המיוחדת שלהם, שאתה יודע שאתה קונה משהו, שאתה יכול להחזיק אותו לדור הבא שלך אפילו. זה סירים הכי טובים שיש בעולם לדעתי. אז בואו נתחיל ככה. אז כל מי שלוקח סיר לחץ, רצוי מאוד שבשלב ראשון יעשה בדיקה ויכיר את הסיר במה מדובר. אז נושא ראשון שחשוב מאוד בסירים שלנו זה לשים לב לאותו משולש מצד שמאל של הידית. יש פה משולש רקוע איפה שאני מצביע על האצבע, ושי בוא תתקרב לפה. יש פה משולש נוסף, על הידית התחתונה. למעשה מחובתנו בזמן גם סגירה וגם פתיחה תמיד לשים את ראש המשולש העליון על ראש המשולש התחתון. ראש המשולש העליון על ראש המשולש התחתון. לוחצים מעט עם היד השמאלית על הקצה הזה או באמצע, וסוגרים עד לשמיעת הקליק. עוד פעם פותחים, על הכפתור האפור, לוחצים, תנועת מספריים, ופותחים וסוגרים. כמובן שהשיניים האלה תמיד צריכים להיות מתחת לשיניים החיצוניות. השיניים האלה, סגירה מאוד פשוטה. השיניים האלה, ברגע שאנחנו נביא משולש מול משולש, נשים לב, ישנם מצבים שנגיד אחרי 3, 4, 5 שנים צריך להחליף את האטם. זה האטם הגומי. במקרה פה זה אטם מוחלף כבר, זה אטם ישן. אנחנו אמרנו שאנחנו משתמשים בסיר ישן כדי להדגים, לראות גם את המוצרים הישנים, מה קורה איתם אחרי הרבה מאוד שנים. אז החלפת האטם היא מאוד פשוטה. פשוט מחליפים את האטם בצורה הזאת. לוקחים את האטם, מכניסים אותו לבפנים, מכניסים אותו ככה, מורחים את האטם עם האצבע כך שתמרח על המכסה מהצד הפנימי, וזה למעשה יש לנו מכסה מוכן לעבודה. הבטיחות הנוספת שיש לנו בתוך הסיר הזה, כמובן שיש כמה בטיחויות ואני לא אכנס לכל הבטיחויות שיש פה. כמובן שהסירים האירופאים זה סירים הבטוחים ביותר, וחשוב ביותר זה חלקי החילוף. שלנו יש חלקי חילוף בשפע. בכל סניף של הום סנטר ניתן למצוא את החלקי חילוף שלנו. אפשר להגיע לחנויות פורשף ולמצוא גם את זה, ועוד בחנויות נוספות מקצועיות. הסירים האלה נמצאים, ומי שמכבד את עצמו, כל חנות שמכבדת את עצמה כנראה תחזיק את הדברים האלה. אז ככה שקודם כל לא להיבהל, תמיד יש חלקי חילוף, יש בשפע, יש ים של חלקי חילוף, התמים בלי סוף, אוקיי? אז, ואני יודע שאנשים נתקלים, קונים מוצרים אחרים ואין להם פתאום חלקי חילוף ואין להם זה, אז אצלנו אין את הבעיה הזאת. אז בואו נראה. אז אנחנו אומרים, קודם כל לפתיחה ולסגירה, שימו לב מה קורה פה. כשאני לוחץ על הכפתור הזה, האפור הראשי, מה קורה לשסתום הזה? אתם רואים שהפין הזה עולה ונכנס. זאת אומרת, אם טעיתי ופתחתי את הסיר בלי כוונה, אני באופן אוטומטי גורם לשחרור לחץ. כמובן שיש פה מערכת מנגנון שלא ייתן לנו לפתוח את הסיר כשיש לחץ, אבל לא לנסות ולעשות את הדברים האלה. בכל זאת זה סיר שצריך לדעת, זה כמו מכונית שאתה צריך לדעת לנהוג בה מעט. זה סיר הכי פשוט בעולם, מבחינת סירי הלחץ הוא נחשב לסיר הפשוט ביותר לתפעול. הוא סיר מצוין. כמובן שהוא ללחצים מאוד גבוהים, כי העובעים שלו מאוד גבוהים, והשסתום שלו, ויש לו שסתום שפועל בגלל שהוא יכול לעמוד בלחצים גבוהים, הזמן עד שהוא עולה לוקח יותר זמן. ככל שהסיר יותר פשוט אפשר לעשות שסתום שיעלה יותר מהר, אבל אנחנו פה רוצים שיהיה לחץ יותר גבוה. ככל שהלחץ יותר גבוה יש יחס בין לחץ לטמפרטורה, ככל שהלחץ יותר גבוה, זאת אומרת הטמפרטורה בתוך הסיר יותר גבוהה, ואז הבישול יותר טוב, יותר מהיר, הוא מפרק יותר מהר את המולקולות של הבשר, וכל נקודה ונקודה בתוך העוף או בתוך הבשר, בתוך נתח הבשר שלנו, תתבשל בגלל הטמפרטורות הגבוהות, ואין מצב שיהיה לנו פתאום באמצע הנתח איזה משהו שהוא לא בסדר או משהו מקולקל.
הוא הורג את כל החיידקים, בישול בסיר לחץ מבטיח הריגה של כל החיידקים, ואם זה שמירה על הלחץ עצמו ושמירה על הוויטמינים, כי הוויטמינים לא נפלטים החוצה. להבדיל מסיר רגיל שכל הזמן יש פליטה של נוזלים, פה אין פליטה של נוזלים. אז מה אמרנו? 10 דקות, 10 דקות. אז מה אמרנו? חשוב הסגירה, ויש לנו את הפטריה האדומה הזאת, שכמובן כשמגיע הלחץ לוחץ על הפטריה מהצד הזה, ואז הפטריה עולה. מתחת לפטריה יש צבעים צהוב, כתום ואדום. מתחת לפטריה, אתם רואים פה דיסקיות? שרון, תראי להם את הדיסקיות, מתחת לפטריה. צהוב, כתום ואדום. כן. כשזה עלה למעלה האדום, סימן שאנחנו במקסימום לחץ בתוך הסיר. רוב האנשים מבשלים בין אדום לכתום, ואיך אנחנו נבדוק בשלב הראשון. כמובן שאנחנו נכניס את כל המוצרים שלנו. בשלב הראשון, מה שאנחנו נעשה זה בדיקה. אנחנו ניקח מים, ושי, בוא תסתכל פה את הכמות מים, היא מספיקה כרגע לצורך הבדיקה. אדם שקנה את הסיר, זה הכמות המים שצריך לשים, או טיפה יותר, זה לא משנה. הוא עושה ניסיון, ואז לוקח את המכסה המפורסם שלנו, ושם אותו בצורה הזאת, משולש על משולש, שם את היד ככה, ולוחץ וסוגר. וכמובן, שמים את האש בשלב הראשון על מקסימום. עכשיו אנחנו צריכים לספור כ-15 דקות. כן, שמנו את הלהבה על מקסימום. הלהבה חייבת להיות על מקסימום. עכשיו אנחנו סופרים כ-15 דקות. ומאחר ומדובר בסיר לחץ של 6 ליטר, יש גם סירים של 8 ליטר ויש סירים של 4 ליטר. נכון ש4 ליטר כמעט לא משתמשים, אף אחד לא צריך את זה. כי 6 ליטר זה סיר אידיאלי, שרוב המשפחות, זה אולי נראה קטן, אבל זה סיר אידיאלי לעשות מרק וכל מה שצריך. ורצוי תמיד לשים לב שבסירי לחץ אסור לעבור ב3/4 הגובה. 3/4 הגובה זה הנקודה שצריך לשים את האוכל. אם אתה עובר מעבר לזה, אתה פשוט, השסתומים האלה שראיתם אותם בתחתית, הם מתלכלכים, ואז כנראה צריך לנקות אותם. אתם רואים מה קורה לאחרי כשהלחץ מתחיל להיבנות, שי תסתכל פה לכיוון הפטריה, הפטריה עולה. אוקיי, שרון, בינתיים תציל לי בצעה מהזה. הפטריה עולה, ואנחנו רואים מה קורה מתחת לפטריה, יש שסתום הצבעים. כשאנחנו נגיע לצבע הרצוי, אנחנו נוריד את הלהבה למינימום כדי לשמור עליה, מקסימום עוד קצת נוסיף דברים. אז בואו ניתן לסיר הזה עכשיו לעשות את העבודה שלו. שי, אתה תצלם את זה, ואנחנו, אני ושרון, אנחנו נארגן ביצה בסיר מאוד ישן. וחצי דקות. אוקיי, בסדר, אנחנו כבר מסיימים. אז הנה, אתה רואה, הגענו כמעט לשיא הגובה, ומה שאנחנו עושים במצב הזה של שיא הגובה, אנחנו מורידים את הלהבה למינימום, או משאירים את זה טיפה מעל. אם אנחנו רוצים יותר, אנחנו משאירים, ומהרגע הזה אנחנו מתחילים לספור את זמן הבישול שלנו. זה זמן הבישול. עכשיו נניח 15 דקות, שמנו איזה נתח בשר, שמנו אותו 20 דקות, מהרגע הזה הוא יתבשל במעבר ל100 מעלות שלנו, ואנחנו מסתכלים מה קורה, רוצים עכשיו לפתוח את זה. עדיף להשאיר את זה עוד 10 דקות ולתת לשסתום הזה לרדת מעצמו, אבל אם אנחנו ממהרים ורוצים בכל זאת לפתוח את הסיר, אין בעיה. א', סוגרים את האש, ולוחצים על הכפתור האפור לחיצה קלה. שים לב מה קורה כשאני לוחץ על הכפתור האפור, העדים יוצאים משתי הכיוונים. אני חייב לסיים את הסרט, זה 14:36. העדים יוצאים משתי הכיוונים. עד 15 דקות אפשר. אוקיי, העדים יוצאים משתי הכיוונים. ואז ניתן לפתוח את המכסה, כמובן לשים לב. החריץ הזה שאתם רואים פה זה הבטיחות האחרונה, שמנו נקודה חלשה בתוך הסיר. חייב לכבות את הסרט. אוקיי. אז
תחבר אותו. אם אתה צריך לכבות, אז תחבר אותו. אוקיי. זהו? כן.